אוקיי, אז אנחנו מתחילים עכשיו עוד פודקאסט אלוקי של בית חב"ד מורו. הפעם אני ואשתי לבד, בלי אורחים. שלום אשתי הצדיקה. שלום אהבה שלי, בלב. אלוקות. טוב, אז בוא נתחיל, מנחם. איך בעצם בית חב"ד מורו התחיל? בפרק הקודם שלנו, בעצם דיברנו על איך בעצם אני פתחתי את הבית חב"ד קודם, כן? זה נתון לוויכוח. אני חושבת שכל מי שראה את הפודקאסט הקודם יכול להסכים איתי שאני פתחתי את הבית חב"ד. האמת, אנחנו לא מעלים לפי הסדר, אז אולי זה יעלה אחרי זה, אבל לא נורא, תתעדכנו. כן, הם התעדכנו. אבל אני חושבת שעכשיו נתחיל מההתחלה. בעצם, איך אתה עשית את זה? אוקיי, אז אנחנו, כמו שאמרנו לפני כן, הגעתי לבד לבית חב"ד, למורו. לפנייך, הבאתי דבר ראשון בחור אחד, מנדיחה וראיתי בהתחלה, אחרי זה הצטרף לנו עוד בחור, וככה התחלנו את כל הפעילות של הבית חב"ד. אני לא אשכח את הרגע הראשון שהגענו למורו, אנחנו יורדים ככה את ההר, את הצוק, ואנחנו בשוק, אנחנו רואים, כאילו, הכל בעברית, כל החנויות בעברית, מקומים צועקים לנו, שלום, שלום, או דברים יותר גרועים, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל כולם... הכל בעברית, כאילו אנחנו הגענו לארץ, לאילת. ואז אנחנו מגיעים להוסטל של מרקוס, ומרקוס מגיע ואומר לי, שלום, ברוכים הבאים. בוא נעשה רגע ספוילר, מי זה מרקוס בכלל? מרקוס זה הצדיק הכי גדול שיכול להיות בה. אין אנשים כאלה, בן אדם מיוחד מאוד מאוד. מרקוס כפרה עליו, הוא לא יהודי כמובן, אבל הוא יותר יהודי מהרבה אנשים. יש לו לב זהב, הוא נתן לנו את ההוסטל שלו. הבית חב"ד שהתחלנו בהוסטל שלו במשך חודש וחצי. בחודש וחצי האלו, לא היה לו מטבח, לא היה לו סלון, לא היה לו חצר, הרס לו את ההוסטל, תפילות, הוא הביא לנו מפתח של המטבח שלו, והוא אמר לי, תקשיב, תכשיר את המטבח, כל המטבח הוא שלך, אני לא נכנס, הכל שלך. וככה אנחנו הכשרנו את הכל, וחודש וחצי עשינו אצלו את הארוחות שבת, את התפילות, בן אדם צדיק, אין אנשים כאלה בעולם. אשכרה השתלטתם לו על ההוסטל. בדיוק, ובן אדם מדבר עברית חלק, ישראלי לכל דבר, אומר לי, בוא אתה חב"דניק אתה, נכון? אני רואה יש לך כיפה יחי, ככה אומר לו, מאיפה אתה יודע? כאילו, מה הסיפור? קיצר, בן אדם יודע הכל. תותח עד היום, הוא החבר הכי טוב שיש לנו בבית חב"ד, אז דרנו בכל דבר אפשרי. אני חושבת שבאמת נשים בסוגריים, שמרקוס כל פעם שאנחנו חוזרים לכאן לחצי שנה, הוא סוג של דואג לבית חב"ד, שהכל יישאר שם פיקס, שהכל יעבוד חלק. הוא נכנס, הוא מנקה, הספרייה, ארון קודש, צדיק יסוד עולם, באמת, חסיד אומות העולם, מדובר על מרקוס, אין אנשים כאלה. בקיצור, אז אנחנו התחלנו ככה, חודש וחצי אצלו בהוסטל, ובחודש וחצי הזה אנחנו אמרנו, אנחנו עכשיו מחפשים מקום לבית חב"ד חדש. אנחנו עוברים מקום, אנחנו לא ידענו, היינו ילדים, בני 22, לא יודעים כלום. ואחרי חודש וחצי, שאנחנו מחפשים בכל האי, מחפשים בית ומחפשים ולא מוצאים כלום, אין שום דבר להשכרה במורו. מורו, בוא נסביר מה זה מורו. מורו זה אי קטן, 3,500 אנשים. זה הלב שלנו. מקום פיצי, מקום שאין, כולם מכירים את כולם, ואין מקומות להשכרה, כאילו אנשים מחכים בתור שנים להשכרה, ואם יש, זה דירה למגורים קטנה, בגודל 40 מטר, במקרה הטוב. כמו שהיינו גרים בה, כן מנחם. כן, אנחנו גרים בפחות. היינו גרים בפחות, אוקיי. כן, כן. היום אני רוצה שגם לספר את הסיפור של ההתחלה שלנו ביחד, בשנה הראשונה שהגעתי איתי לבית חב"ד, שבאמת גרנו, הבית שגרנו שם, הוא היה מחסן, כן, החדר או הניואט יכולנו לעמוד בו. נכון. אני חושב שהוא היה אולי איזה, אולי 14-15 מטר כל הדירה, זה היה משהו הזיה. טוב, אנחנו עושים להם ספוילר של ההמשך, אבל... נחזור לענייננו. בקיצור, אז ככה אנחנו בחודש וחצי הראשון מחפשים מקומות, ואין מקומות במורו. אנחנו משתגעים, מתחרפנים, לא קיים מקום. וכתבנו לרבי כמה וכמה פעמים, והיה לנו תשובות מטורפות על למצוא מקום ולהגביר את הפעילות. אצל מרקוס בשבת הרביעית, הכנסנו אצלו בחסר כמה, 60-70 אנשים כבר, היו 150 מטיילים שרצו להיכנס, זה לא היה מקום. אנשים עמדו אחד על השני. אז בניסי ניסים, יום אחד מרקוס מגיע ואומר, תקשיב, יש איזה ירקן פה. והירקן הזה, הוא מצא מקום אחר בחצי מחיר. נשים בסוגריים שבמשך כל העונה הראשונה היינו קוראים לזה המכולת של יעקב. הירקן. ובאמת הוא הסכים, אנחנו הבאנו לו סכום כסף לא קטן, בתור התחלה, כדי שהוא יסכים לעזוב למקום אחר, וחוץ מההשכרה, עכשיו פה יש משהו מדהים, הרי בסופו של דבר, לא היה לנו שקל.
לא היה לנו שקל, כאילו עבדתי לפני, מאיפה הכסף הגיע, כן? מאיפה האומץ? עזוב מאיפה הכסף, אתה יודע, האומץ לקחת כאילו... זה בטוח... אוקיי, מאיפה הכסף? בואו נתחיל מזה. האומץ, אני אגיד לך את האמת, אני לא חשבתי יותר מדי. לא חשבתי, פשוט קפצנו למים, ידענו שזה מה שצריך לעשות, יש ברכות מהרבי, הלכנו על זה. עכשיו, מאיפה הכסף? אז עבדתי לפני כן כמה חודשים בניו יורק, אבל זה היה כלום, כאילו זה היה התחלה לגמרי, והבנתי, אני עדיין קצת משוגע, אבל יש קצת היגיון, ואני הבנתי שאני לא יכול ככה להתחיל. אז הלכתי לאיזה מישהו, אני לא אגיד את השם שלו פה, אבל איזה מישהו שהוא תורם גדול, להרבה מאוד מקומות, הלכתי עד אליו, טסתי אליו למשרד, והייתי אצלו שבוע, והוא אומר לי, תקשיב, כשאתה פותח, אני מבטיח לך, אני מביא לך 36,000 דולר לפתיחה. אמרתי, אופה, עם 36,000 דולר, אני מתחיל את הבית חב"ד, שכירות, עובדת ראשונה, קצת אוכל, וככה אנחנו נתחיל. בקיצור, אני מגיע, חותם חוזה, שם את כל הכסף שהבן אדם הוא יצא, וחותם חוזה חדש עם בעלת הבית, ואני מתקשר אליו ואומר לו, צדיק יקר, זהו אנחנו. אח שלי היקר, איפה המזומנים, חיים? חתמנו חוזה, בבקשה, זה החשבון בנק, תשלח, אנחנו רוצים להתחיל. והבן אדם אומר לי, תקשיב, עוד שבוע, אני בדיוק טס עכשיו, עוד שבוע אני אדבר איתך. אחרי זה עוד שבוע, עורך חשבון שלי בדיוק לא נמצא עכשיו בארץ. קיצור, עוברים כמה חודשים והבנתי שאני לא אראה ממנו שקל. ועברנו תקופה מאוד קשה, אני זוכר שבלילה הראשון שנכנסנו לבית חב"ד, אנחנו נכנסים, לא היה דלתות עדיין, כאילו נכנסנו לבית ששיפצו אותו בדיוק, ישנו ככה בלי דלתות, קמנו בבוקר עם 2 כלבים ליד המזרונים שלנו, ולא היה לנו כסף לאכול. לא היה לנו כסף לקנות אוכל. כאילו גם איזה אוכל יש, אין בשר, אין כלום, אבל פסטה או משהו. אני זוכר שביקשנו מטיילים, לא היה לנו נעים, אבל ביקשנו מטיילים, כי כבר האשראי לא עבר יותר, אם הם יכולים לקנות פסטה ונעשה ארוחה ביחד. ככה התחיל, זה כואב לי להגיד את זה, אבל הגענו לרמה כזאת, כי כל הכסף היה על זה. אז שבת הראשונה, אנחנו מתחילים שבת הראשונה בבית חב"ד, 150 איש מגיעים, ואין לנו כיסא ושולחן להביא להם. 150 איש יושבים על הרצפה, כי אין כלום. גם הלחם זה פיתה שהכנו על מחבת, 3 סלטים, מי מדבר בכלל על בשר ועוף? כאילו זה חצי שנה מהקמה של הבית חב"ד לא אכלנו בשר ועוף, כאילו היה. וואו. כן, לא הצלחנו להביא לשם, כאילו זה בלתי אפשרי. אז בשבת היה דגים, זה המנה המרכזית, וסלטים, זה מה שהיה. אז בשבת הראשונה 3 סלטים ופיתות, זה מה שהיה, אנשים אכלו על הרצפה, זאת הייתה השבת עולה הכי שמחה של העונה. אנשים שם רקדו והשתגעו ושמחו, היה אווירה של התחלה חדשה, ובאמצע ארוחה קם איזה אחד, אני לא אשכח אותו, איתי, והוא קם ואומר, חבר'ה תקשיבו, כל אחד תורם כאן כיסא להתחלת הבית חב"ד, וכל 8 איש שולחן. ביום שלישי, 3 ימים אחרי זה, כבר היו 150 כיסאות ושולחנות ככה לבית חב"ד. טירוף, ככה התחלנו. וואי. בשבת השנייה היה חם רצח, מורוס, חוניה דלמות, ואין מזגנים ואין כלום, היה איזה מעברר שבור מסכן ל-150 איש, מגיעה לבחורה, אני זכיתי אחרי זה לחתן אותה, עשינו סגירת מעגל, זה אפשר להגיד את השם שלנו, נופר בן ישר, והיא אומרת לי, אני תורם את המזגן הראשון, ככה מתחילים, בום, תרמה מזגן, שבועיים אחרי זה, מגיעה בחורה מגדרה, ואומרת לי, מה עוד חסר בו? חסר בו ספות, אין איפה לשבת, בום, תרמה ספות, וככה התחלנו את הבית חב"ד מאפס, בלי כלום, 2 בחורים עם חלום אחד גדול, להביא את המשיח ולהפיץ יהדות בכל מקום, ואני חושב שהרגע ששינה אצלנו משהו, זה חודשיים אחרי ההתחלה, אנחנו יושבים בבית חב"ד בערב, ומגיעים 2 מטיילים, ואומרים לנו ככה, תקשיבו, אנחנו הגענו מהארץ, ובהתחלה אמרנו, אנחנו נאכל רק כשר. והגענו לריו, היה שם מסעדה אחת, אכלנו, היה קשה, הצלחנו לשמור. אחרי זה היינו באיתקרה, מספרים לי, אבל הבלים. הכל אבל הבלים! היינו באיתקרה. ובאיתקרה הרבה יותר קשה, הם אמרו שהם היו אמורים להיות באיתקרה 1.5 שבוע, ומכיוון שאין שום דבר קשר, הם קיצרו את זה ל3 ימים, ובדרך למורו, מאיתקרה, הם אמרו, די, נמאס לנו, כי אנחנו לא נוכל לקצר את כל היעדים שלנו, כי אין קשר, אין מה לעשות, אנחנו ניפול עכשיו, ומה שאחרי זה, הלאה בבאללה. הם לא ידעו שפתחנו את הבית חב"ד. וואו. והם הגיעו אלינו לבית חב"ד, והם אמרו לי, אני לא אשכח בחיים, אני זוכר, הם מגיעים דמעות בעיניים, הם אמרו לי, אתם הצלתם אותנו מלאכול לא כשר, ואנחנו מחליטים עכשיו החלטה טובה, עד סוף הטיול, לא משנה מה, אנחנו עושים רק יעדים עם כשר. מנחם, אתה מטורף. אנחנו לא עשינו כלום, זה הכל הרבי.
אבל זה הרגע שאמרתי לעצמי, אוקיי, היה שווה את כל המאמץ, את כל הבלגן, את כל מה שעברנו. ישבנו על הרצפה על מזרונים, כן, עם דלתות פתוחות, ולא היה לנו אוכל, והכל מאפס מכלום, היה שווה לרגע הזה. אני אשבור קצת את הקרח, איזה מזל שלא הייתי בפתיחה. למרחיים. האמת היא בוא נפתח איזה נגיד דוגרי, כן? זה לא נכון לפתוח בית חב"ד בתור רווק. זה לא מה שהרבי רוצה. הרבי קבע שזוגות יפתחו, יש סדר מסודר איך לעשות את זה. בחור לא צריך לפתוח בית חב"ד. בחור יכול לבוא בתור מרכז שליחות, לעזור לשליחים, שהוא יפתח לבד, זה לא נכון. אז אתה בעצם אומר שאתה לא עשית מה שמקובל. לא עשיתי מה שמקובל, ואני אגיד לך יותר מזה. אם תשאלי אותי היום, אני מתחרט על זה. הנכון זה היה לפתוח בתור זוג. אבל זה כבר קרה, וכנראה זה היה צריך לקרות, וכמו שאמרת עכשיו בדיוק. אני בסוגריים שמחה שזה קרה, כי אני לא חושבת מה זה לא חושבת? אני חושבת שהייתי עושה הכל, כן? כן, אבל התחלה הייתה מאוד מאוד קשה. אבל היינו כבר עם ילד, היינו עם תינוק, וזה כבר אחרת מאשר זוג שהוא בלי ילדים, כן. יש לך אחריות על בן אדם, אתה לא יכול לזרוק אותו סתם ככה, בית בלי דלתות ובלי מזגן, והכל יהיה בסדר. אז ככה התחלנו בבית חב"ד. שנה שלמה שנתנו באמת 24/7, אבל אנחנו עדיין ילדים, אנחנו 2 ילדים שלא יודעים כלום מהחיים שלנו, שרק מתחילים ככה את הבית חב"ד, לנהל, פתאום לפתוח מסעדה. מה היה במסעדה? היו 2 דברים במסעדה, היה חומוס והיה שקשוקה, זה מה שיש לאכול. אתה לא רוצה לספר להם שפעם אחת הצלחת להביא בשר והיית צריך לעשות למישהו אחר. שחשבתם שאתם איזה עובד בכפר, והבאתם בשר של חמין, שמתם אותו על שיפודים, וואלי. תקשיבו טוב. אנחנו אחרי הפתיחה כמה חודשים, 5 חודשים שאין לנו בשר, אין לנו עוף. טסתי לסאו פאולו, וחזרתי, הבאתי איתי 9 ארגזים ענקיים מלאי בשר ועוף. אנחנו התלהבנו, יאללה, פותחים מסעדה, מביאים לכל המטיילים, כולם חיכו, אנשים התבאסו, שתביני, אנשים 4 חודשים, טיילים בכל היבשת, מגיעים למורו, אומרים, יס, בית חב"ד, הרב, אני לא אכלתי חודשיים בשר ועוף. אז אני אומר לו, חבובי, אתה תמשיך עוד חודשיים לאכול בשר ועוף, אני ממש מצטער. אין לנו כאן, אתה יכול לבחור 2 דברים, או חומוס או שקשוקה, ואנשים מתבאסים. אז אני מביא בשר ומביא עוף, אני לא אשכח את הרגע שנכנסנו עם הבשר ועוף לבית חב"ד. ואנחנו, אין מה לעשות, אנחנו לא יודעים יותר מדי איך על אף שהבחור שהייתי ידע טוב, ידע לבשל, עשינו בשר, אני לא טועה מספר 5, עשינו אותו שיפודים. מה קרה? הוא נהיה מסטיק. אנשים שלא אכלו עכשיו בשר חודשיים, לא עניין אותם כלום, פשוט דחפו את זה ואכלו. ואחרי זה כמה אנשים שאכלו, אני רואה איזה אחד משתעל, השני משתעל, עד שזה אחד נחנק לגמרי. אני תופס מזל שאני למדתי עזרה ראשונה, ישר עשיתי לו איימליך, הצלחנו להוציא את זה, ברוך השם הכל בסדר, הוא אמר לי תודה רבה והמשיך לאכול. כעבור 5 דקות נתקע לו עוד חתיכה. ואני עושה לו שוב פעם, וברוך השם הוא ניצל, הרגשתי גם טוב, הצלתי יהודי, אבל כמעט גם הרגתי אותו. אבל אז הבנו שאנחנו צריך רבנית לבית חב"ד. אני אשאל אותך עוד שאלה. תני בראש. היו בנות שהתחילו איתך? או, רבנית. את מכשילה כאן. גם מרוקאית, וואחה. האמת היא שזה לא נכון לפתוח בתור רווק כמו שאמרנו, אבל יאמר לזכותנו שאנחנו היינו צדיקים לכל דבר. 3 הבחורים, אנחנו ישבנו אחד עם השני. כן, גם הייתי שם מצלמה של האח הגדול? בשמחה. מחכים למצלמות, לא היה כסף, לא היה תקציב למצלמות, אבל האמת היא, היינו בחורים בסדר גמור, אנחנו ישבנו בלילה, אם לא כל לילה, לפחות כמה פעמים בשבוע, ודיברנו אחד עם השני, ואם היה איזה אחד שהגזים פה, או שתקשיב, הבחורה הזאת שמה עין, או לא יודע מה, היינו מדברים אחד עם השני, וברוך השם, כאילו עברנו את התקופה הזאת בלי בעיות בכלל, במבט לאחור עוד פעם, זה לא היה נכון לבוא בתור רווקים, אבל עברנו את זה בשלום. איך אתה מסביר את זה, אבל? כי זה בחורים, עזוב רק אתה, אוקיי? בוא נדבר עכשיו בכללי גם על הבחורים שבאים להתנדב בכל הבתי חב"ד. איך אתה מסביר את זה? כי בתכלס זה בחורים שלא היה להם שום אינטראקציה עם בחורה בשנים האחרונות שלהם, ופתאום הם נחשפים לעולם שלם של בחורות, כאילו, זה סוג של רק תבחר, כאילו, אני לא יודעת איך לבטא את זה אפילו, אבל, ובוא נגיד שהם לא הבחורות הכי חב"דניקיות או צנועות בנוף, כן? זה בחורות שהן בטיול שלהם, אתה פתוח לראות כל דבר, כן? כאילו, רק תרים את העיניים, חיים. אז איך? אז אני אגיד לך, היום, אחרי 9 שנים של בית חב"ד, אני רואה את הבחורים, ואני יכול להגיד לך בדיוק מה יקרה לכל אחד. בחור שמגיע
עם ראש לשליחות, יש כלל בהלכה שאומר ככה, כלי שפולט הוא אינו מקבל, אוקיי? הוא אינו בולע, שזה אומר, אם אתה עסוק כל היום בלהוציא ממך, בלתת לשני, לתת למטיילים, לתת לאנשים שנמצאים, רוחניות הכוונה, כן? אתה עושה שיעורים ותפילין, אתה רק עסוק בתוך זה, אתה לא מקבל שום דבר מהמקום, לא מהמטיילים, לא מהמטיילות, ובואי, גם מהמטיילים, יש שם הרבה בעיות חוץ ממטיילות, יש שם הרבה עולם הזה, יצר רע, נקרא לזה ככה, בחור שנמצא עם הראש במקום, והוא רק רוצה לתת מעצמו לרבי, למטיילים, ורוחניות ושיעורים ותפילות, הוא לא יקבל כלום. אני רואה בחור שמגיע אליי, אני יכול להגיד לך בוודאות מה יקרה בעוד 4-5 חודשים. כי אני רואה את הסגנון, אם הוא מגיע לשליחות, או שהוא פוזל קצת את הצדדים. אם אתה לא עסוק בלהוציא, גם אם אתה לא תרצה לקבל, בסוף אתה תקבל. ככה זה עובד. האמת, אני זוכרת ששאלו אותי פעם אחת באחת ההתוועדויות, איך את עושה את זה עם הבנות? כאילו, כי מצד אחד זה מאוד עדין כזה, כי את לא יכולה לפגוע, את לא יכולה לרמוס, מצד אחד הן באות בעצם להיכנס לבית חב"ד. אז מה, את ישר אומרת להם כאילו שאי אפשר להיכנס ככה? אז אמרתי כאילו, וואלה, הגישה של הבית חב"ד שלנו היא קודם כל, הן באות להיכנס, אז קודם כל אני קופצת עליהם עם חיבוק. אחות שלי! מכסה אותם ישר עם החיבוק. מכסה, רעים בלב. ואז מוציאה אותה חוצה. אבל וואלה, אבל אני חייבת להגיד לך, כאילו, אני חושבת שזה מעבר שחס ושלום לא ייכנסו ככה לבית חב"ד, זה קודם כל שנייה קבלת פנים, אוקיי? אז כן, אז אני אקדים אותם צעד אחד לבחוץ, ואני אבוא ואני אתן להם חיבוק, ומה קורה, ומה העניינים, והכי אווירה בעולם של בית חב"ד מורו. ואחרי זה, שנייה לפני הסטפ הבא נקרא לזה, אני אומרת להם, תקשיבו, יש פה ספר תורה, יש פה, אתם יודעות, זה בית חב"ד. אני חושבת שבגלל השלב המוקדם שאני עושה לזה, החיבוק, החלק הזה פתאום נהיה קליל יותר. זה פחות, מה עכשיו היא באה ואומרת לי איך להתלבש וזה וזה. כאילו, האווירה הזאת כבר לא נוצרת, אתה מבין? אז טוב, זה חלק גם, זה בסוגריים. אני זוכר בשנה הראשונה שבאנו ביחד, היה איזה רגע שאמרתי, וואי, הנה, היא נכנסה לבית חב"ד, היא מבינה הכל. אני זוכר שהיה איזה בחורה, כאילו, בדרך כלל הבנות, בואי, זה האמת, כאילו, בנות ישראל, הן מתביישות להיכנס ככה לבית חב"ד, הן מחכות בכניסה כזה, זה לא כולם כמובן שהולכות ככה ברחוב, אבל כשהיא מגיעה לבית חב"ד, היא כבר מחכה בכניסה כדי שיביאו לה. ואז את יצאת אליה עם שאל, ואני זוכר שאת אומרת, תקשיבי, קר בחוץ, קר בפנים פיצוצים, שלא תתקרר, חבל עלייך. אמרתי, הנה, עשתה את זה בכזאת חינניות, הבחורה צחקה, כי היא הבינה בסוף מה הנקודה, אבל עשיתי את זה בכיף, בשמחה, אז לא היה לה שום בעיה עם זה, זה לא השפיל ולא גרם לה איזה משהו לא כיף. טוב, אנחנו קפצנו את הנושא, אבל זה חתיכת אישיו. תגיד לי, איך בעצם המקומיים קיבלו אותך שמה? איך זה עבד? כאילו, אתה סיפרת פה שכל הברזילאים שם, טוב, מה זה סיפרת? אני גם גרת שם. כולם תמיד מקבלים אותך בחום ובאהבה, והם אוהבים את הישראלים. ובאמת, אני חושבת שזה אחד המקומות הכי בטוחים בברזיל. כאילו, אתה יכול ללכת שם עם פלאפון בחוץ, והכל סבבה, ותמיד אתה תשמע וסבבה, ומה העניינים, ואח שלי, ועשאי, קיצור, באמת אווירה טובה. אבל בסופו של דבר, אתה לא הגעת לטיול, אתה הגעת לתקוע יתד, אתה מבין? אז האמת שהבנתי את זה די בהתחלה. זה שונה לגמרי לטייל ולבוא להיות מקומי. הרוב, חייב לציין, הברזילאים מאוד אוהבי ישראל. בקושי שם אנטישמיות, אוהבים אותנו מאוד מאוד מאוד, נכון, לנשיא עכשיו קצת לא, אבל מצד העם אוהבים אותנו מאוד. ורוב המקומים קיבלו אותי מאוד יפה, איזה כיף, יש פה רב, סוף סוף יהיה פה משהו רוחני, איזה מישהו שידריך אותם, כל האלה שנופלים ימינה, נופלים שמאלה וקצת מאבדים את הכיוון, אנחנו פה בשביל זה. אז הם מאוד שמחו, רוב האנשים, במיוחד הרופאים וכל האלה, יצרו איתי קשר ישר, העירייה, השוטרים, בוא תהיה איתנו, וזה היה מצוין. אני אכנס בסוגריים, אתם יודעים שאשכרה כשיש בעיה, אני מדברת איתכם משרד החוץ, שגרירות, אני ומנחם יותר נכון, הכתובת הראשונה לדבר הזה. זה נשמע הזוי, כאילו, אתה יודע, טוב, אחרי זה אנחנו נמשיך וניגע בזה, אבל אני לא מבינה איך אשכרה לא מכירים בנו כגוף, כאילו, אתה יודע, שעוזרים לבתי חב"ד. זה לא הגיוני שלגופים כל כך מיניאטורים, אני אקרא לזה, עוזרים בארץ, בעולם, ובתי חב"ד, שהם
הם המקום הראשון הם השגרירות האמיתית, במקומות שהשגרירות לא יכולה להגיע, אז הם מתקשרים אלינו ואנחנו מסדרים את זה. אנחנו פועלים בשבילם. אז איך יכול להיות שאין אף אחד שמכיר בנו כגוף שצריך לעזור לו, לממן אותו, לתת לו כסף, איכשהו להעצים את הדבר הזה, את השליחות האדירה הזאת? שמעי, לממן אני לא חושב. את האמת, אני לא חושב שזה גם נכון, כי יש את מדינת ישראל ואנחנו לא כפופים לכל הדברים והחוקים שלהם ומה שהם רוצים. אבל אנחנו השגרירות. זה נכון. אז מה כן צריך לעשות? האמת היא שפעם היה לזה, היו שליחי חב"ד שהם היו סוג של נציגים של השגרירות שהם יכלו לזהות אנשים כדי לקבל דרכון. עכשיו מגיע מטייל, איבד את הדרכון שלו במורו, נכנס לים, איבד את הדרכון. הוא מגיע אליי לבית חב"ד, אני אומר לו, תקשיב, אין לי מה לעשות, אתה צריך עכשיו לקחת סירה, אוטובוס, ואז להגיש תלונה במשטרה. אחרי שאתה מגיש תלונה במשטרה, לקחת טיסה עד לשגרירות להוציא דרכון. פעם זה הרבה יותר פשוט. המטייל מגיע אליי, אני מזהה אותו, והשגרירות שולחת את הדרכון עד אליי. זה השתנה אחרי זה, אולי הנה, זה הצעה לממשלה הבאה שתקום. הצעת ייעול. זה יעזור, לא לנו, זה יעזור למטיילים, ואנחנו שם בשביל לעזור להם. חד משמעית. טוב, רגע, אנחנו קטענו אותך. איך המקומיים קיבלו אותך? איך המקומיים קיבלו? הרוב קיבלו מצוין, אבל היו בודדים, במיוחד השכן שלנו, כומר, שונא ישראל, אני גם מבין למה הוא שונא ישראל. זכרו לי פורים אחד אחרי זה 3-4 שנים, שנכנסו אליו איזה 10 חבר'ה שיכורים לגמרי. זה היה יום ראשון, הוא בדיוק היה באמצע הדרשה שלו. הם התבלבלו בלוקיישן, מי שלא יודע, בית חב"ד שלנו צמוד לכנסייה. והם נכנסים לכנסייה וצועקים, ארור המן, וצורכים עליו, הורידו אותו מהבמה. זה לא היה נכון לעשות את זה, כמובן, זה להתגרות יותר מדי ולהוריד אותם. אבל זה מה שקרה, ומאז הוא שונא אותנו גם בצדק. הוא גם שונא אותנו לפני כן, אז זה רק תירוץ שהוא חיפש. ולא רק הוא, היו עוד כמה אנשים. בסוגריים, ונגיד את זה בעדינות, יש אנשים ששולטים במורו. ואנשים ששולטים במורו דווקא אוהבים אותנו, אבל היה איזה מישהו זוטר כזה שלא בדיוק אהב אותנו, איזה אחד המקומיים. סיפור שלם. אני לא אכנס לכל הסיפור הזה עכשיו, אני חושב שזה לא המקום. אבל סוף הסיפור הוא שהוא לא רצה שאנחנו נהיה שם, ובסוף הראיתי לו תמונה של הרבי, היה לי מכתבים מהרבי מטורפים, ואחרי שהוא ראה את התמונה של הרבי, הוא נרגע, ואפילו עזר לנו אחרי זה בדברים שהיינו צריכים, והיה אחת התהפוכות המטורפות. אז רוב המקומים קיבלו אותנו סבבה, חוץ מכמה בודדים. אפרופו התמונה של הרבי, הדבר שהכי מרגיע אותי נראה לי בבית חב"ד שלנו, שאיך שנכנסים לבית, איזה נכנסים? אתה כאילו רק בשער כניסה של הבית חב"ד, יש לנו תמונה עצומה של הרבי, מהרצפה עד התקרה. אני מבחינתי זה השומר הכי טוב לבית חב"ד, כן? ענקית! 2.5 מטר. כל מי שבא להיכנס כאילו נעצר, כאילו לא... מי זה הבן אדם הזה? אני זוכר שראש העיר הגיע פעם לדבר איתי, והוא יושב ואומר לי, תקשיב, למה הוא מסתכל עליי כל הזמן? אנחנו יושבים פה, הוא מסתכל עליי, יושבים שם, הוא מסתכל עליי, והוא לא יודע מה קורה איתו. זה התמונה של הרבי בכניסה, כל בית חב"ד, למי שאין דחוף, כאילו ברור, לכל בית חב"ד יש תמונה של הרבי, אבל צריך משהו ענק, 2.5-3 מטר כזה, זה נותן אווירה אחרת. כן, זה נותן אווירה אחרת, זה נראה מטורף. טוב, רגע, אז בוא נמשיך בעצם סיימת שם את השנה הראשונה, ובאת, התחתנו, נכון? ואז היה לנו את השנה הראשונה בארץ. אני רציתי בהתחלה, אני אמרת, אני מתחתן, 7 ברכות, ביי. אני ואשתי טסים לברזיל, יש מה לעשות, שם יש שם מטיילים, אנחנו מתחילים את הבית חב"ד. מזל שיש לנו משפיעים. הרב שלי אמר לי, אם אתה טס לשליחות מיד אחרי חתונה, אתה מתגרש. אמרתי, איך אתה מדבר בכלל? הוא אומר לי, תקשיב לי, והאמת זה העצה הכי טובה שהוא הביא לי. נשארנו שנה שלמה בארץ. כן, אבל היינו מספיק משוגעים גם לטוס שהייתי בחודש כמה, 7, 8. היית בחודש שמיני? הייתי בחודש 8. נספר בקצרה? אפשר. היו בעיות קטנות בבית חב"ד, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, והרב שלי התקשר אליי ואמר לי, מנדי, אתה עכשיו תופס טיסה וטס, אם לא, אין כזה דבר, כאילו אתה שליח של הרבי, אתה צריך לעשות את זה. אמרתי לו, אני כבר לא לבד, יש לי אישה, אשתי בחודש שמיני, אנחנו צריכים לבדוק. אשתי אומרת, אני לא מחליטה, מישהו מחליט, זה הרבי, תכתוב. אנחנו כותבים לרבי תשובה חיובית, לטוס בזריזות האפשרית,
ואנחנו, כן, את בחודש שמיני. אני חושבת שתוך שבוע, איזה שבוע? יומיים נראה לי קנינו כרטיס, משהו הזוי. משהו משוגע לגמרי. תוך שבוע כבר היינו במורו. לפסח, והיה שם, אז היה לגמרי, כי בחודש שמיני לא בדיוק אפשר לטוס, כן? השגנו מסמך שנראה לי עם 6 חודשים, משהו כזה, ואנחנו מגיעים למורו, וחייבים לציין, במורו אין שירותי רפואה, יש מרפאה מסכנה, שמגיע רופא פעם בשבוע, והשאר איזה אח ואחות, המרפאה נראית כמו, אני לא יודע, כמו בית כלא. סניף של עזה. על הפנים, ואם קורה משהו, לדע, אין מי שיעזור לך. אני לא יודעת מאיפה העומד, שתדע לך, כאילו בדיעבד אני חושבת על זה עכשיו, אנחנו ספוקים בראש. זה לא היה הגיוני לעשות את זה בשום. לא, חסר אחריות בעליל, כמו בדרך לחתונה. אבל עשינו את זה, זה מה שהרבי רצה, וזה מה שצריך לעשות. הגענו לשם, את בהיריון חודש שמיני, אני זוכר, ערב פסח, את מבשלת שם, פסח נראה לי היה שם איזה 450 אנשים, ופתאום את יוצאת מהמטבח, לבנה, ואת אומרת לי, מנחם, אני מרגישה צירים, קיבלתי צירים, אני חוטף חום, כאילו, דמיינתי שאולי יקרה משהו כזה, אבל לא חשבתי מה אני עושה עכשיו. אני רץ לרחוב הראשי וצועק, אני צריך מטוס פרטי, מספר של טייס. והשגתי מספר של טייס, אמרתי לו, תקשיב, אתה מחכה שנייה, אם אני קורא לך, אתה מגיע לפה ישר. אני חוזר לבית חב"ד, את אומרת, רגע, זה נרגע, אזעקת שווא, וברוך השם נכנסנו ליל הסדר, כמו שצריך, והכל היה בסדר, אבל כמובן מיד הקדמנו את הטיסה, ומיד אחרי ליל הסדר כבר חזרנו לארץ. אני זוכר, זו טיסה ישירה של 16 שעות מסאו פאולו לתל אביב. נכון, וואו. אין לי מושג איך לא היה לזה, כל הטיסה אני מפחד שתלדי. אבל היה ברכה מהרבי, אז הנה נולד בארץ והכל הסתדר. טוב, אחר כך חזרנו לארץ, באמת שלום בר נולד, הגדול שלנו, עכשיו הוא בן 7.5, כמעט 8. ואתה יודע, כאילו אני נזכרת בשנה הראשונה שלנו בשליחות, שהגענו ביחד, כזוג נשוי, אני מדברת איתך עם תינוק, ונחתנו, אתה יודע, כאילו, אני אומרת, היינו מה זה ברבק, אנחנו כאילו באנו במטרה להפוך את העולם בשביל הרבי. אין שום יצור חי בעולם הזה שיכול לעצור בעדינו. ונכנסנו בכל האטרף, עם כל האטרף הזה בכלל התחלנו את החיים שלנו שם, שאנחנו גרים באותה דירה עם בחורים, אתה קולט? זוכר? זה הדבר הכי הזוי בעולם. הזכרנו דירה, בתוך סמטה מגעילה, מסריחה של מטר אין שם רוחב, העגלה לא הייתה עוברת שם, ואנחנו דירה בלי חלונות, סלון קטן למטה, 2 חדרים מעל זה, עם מדרגות ספירלה כאלה קטנות שעוד שנייה נפלנו תמיד. אני נפלתי שם עם שלום בר, אני זוכרת, זה היה אחד המפחידים. אנחנו בחדר אחד, הבחורים בחדר שני, או אני או את יכולים לעמוד בחדר. אין מקום בחדר. כל דפיקה קטנה של הבחורים אנחנו שומעים, זה לא היה הגיוני בכלל, אבל גם היינו בחורים, בואי, כאילו... היינו סוג של בחורים, עד היום, חיים. אבל אז הנה, אני זוכר, אנחנו נשארנו כל ערב, בבית חב"ד עד 12:00, עם תינוק, הילד איתנו, משחק בין מטיילים, כל אחד תופס אותו, משחק איתו, עם שלום, ואז הולכים לישון ב13:00, קמים כבר ב8:30, 9, וככה כל היום בבית חב"ד, כאילו אנחנו לא נשואים, כאילו אנחנו בחורים שבאנו עכשיו להתנדב בבית חב"ד. אנחנו למדנו תוך כדי תנועה לנהל את הכל ביחד. כאילו, אני זוכרת שהיה אז כאילו עובדת בחצי משרה, משהו כזה, ואז התחילו להגיע מטיילים. פתאום כאילו מצאתי את עצמי, אתה יודע, כזה עם שלום בר על הידיים, נכנסת, מבשלתי איתו איזה חביתה, איזה אורז, קציצות. וכאילו, אתה אומר, היה הרגשה כזאת, שאת הכל כאילו, יאללה, עושים, והכל כאילו בקליל, אבל בתכל'ס זה לא היה קליל. בוא, אני אומרת, בוא נעז, כאילו, אז היינו... זה היה התחלה. כאילו, כל הקושי היה שם. למדנו לנהל תוך כדי, אנחנו לא ידענו כלום. לא ידענו איך פותחים מסעדה, לא ידענו לנהל. לתמחר, בוא. אני זוכר שאחרי איזה חודשיים ומשהו, אנחנו קולטים שאנחנו פשטנו רגל, כאילו, אין כסף כבר לכלום. ואני אומר, זה לא הגיוני, אנשים משלמים על הארוחות, כאילו, במסעדה. שבת, אני יודע, חצי משלמים, חצי לא. איך זה יכול להיות שאין בכלל כסף? זה לא הגיוני. אז הגיע איזה אחד שהוא, לא זוכר אם הוא כלכלן, הוא אמר, בוא נשב שנייה, אני יושב איתו, ואז הוא אומר לי, תקשיב, אתה מפסיד על כל מנה שאתה מוציא מהמסעדה. אמרתי, זה לא הגיוני, זה לא, הוא עושה איתי את החישוב, ואני קולט שבאמת נכון, בלי קשר לסחירות והחשמל, רק המסעדה עצמה הפסידה. אז פשטנו רגל פעם אחת,
אבל אז סידרנו את זה כמו שצריך, אלינו קצת מחירים של מסעדה, וברוך השם הצלחנו לעלות על דרך המלך. ברוך השם, אנחנו, אפשר להגיד שהתמקצענו קצת, ואנחנו קצת מבינים איך להניע כבר את הדבר הזה. בעזרת השם השנה גם אני רוצה מאוד לפתוח את המסעדה השנייה שלנו. זה לא סגור עדיין, אבל יש לנו את השטח של בית חב"ד, וצריך לעשות שם משהו בנוסף. גדלנו עם הבית חב"ד ביחד. נכון. הרעיון הוא שיהיה מסעדה שלא קשורה לבית חב"ד. כי לפעמים כן, אנשים שהם לא צנועים, לא רוצים להגיע לבית חב"ד כי לא נעים להם, אז הם לא יכולים כשר, וזה הכי כואב לי. אז אני רוצה לעשות מקום נפרד לגמרי, שהמשגיח יבוא בבוקר, יבדוק את הדברים, ידליק את האש, וכמובן, זה כשר כמו שצריך, אבל שאנשים לא יתביישו ויוכלו כשר תמיד. זה רעיון מהמם, הלוואי שבאמת נצליח להוציא את זה לפועל כמה שיותר מהר. בעזרת השם. טוב, בוא קצת דברים מצחיקים מהבית חב"ד, חייב קצת ג'וס. וואו, עונה ראשונה? היה שם אותנטיות, היה שם שני ילדים עם תינוק שהשתגעו. סורי, חיים שלי, אותנטיות זה שם המשחק אצלנו. אני חושבת שעד היום, זה מה שמוביל את הבית חב"ד שלנו, האותנטיות. נכון, אבל היה שם משהו, היום כן, היום אנחנו חוזרים הביתה עם הילדים ב4, לפעמים חוזרים בשעה 6:30-7, אבל שם זה היה, ישנו בבית חב"ד, אתה עייף, אתה נרדם על הספה, הילד קם לפי הצעקות של המטיילים. אני זוכר יום אחד, הבאת את המטיילים, הבאת את שלום לאחד המטיילים, כי בדיוק כנראה כתבתי מישהו לרבי, ואת פתאום קולטת שהיה שם גירים על השולחן. אני לא אשכח את היום הזה. ישבתי באמת, כתבתי עם מישהי לרבי, ואני כאילו מהצד, אמרתי לאיזה מטייל טוב, בוא תחזיק שנייה את שלום בר, כדי שאני אוכל להיות איתה. פתאום כאילו, מהזווית, תוך כדי שאני קולטת את המכתב, אני קולטת את שלום לועס גירים. אני מסתכלת ועושה לו, אחי, מה אתה עושה? רק בגלל שתשמור עליו. לא שמתי לב, כאילו. one job. one job, חיים, one job. איי. אני זוכר יום אחד שאני עולה לקומה השנייה של בית חב"ד, אני מסתכל על הקיר ואני לא מאמין. אתה לא זוכר מה היה שם? חכה. זה סיפור של שוקו? לא, האמת זה אחר. אני עולה. ואני רואה על כל הקיר המרכזי, מטייל כנראה, ישן שם בלילה, אני לא יודע מה הוא עשה, והוא צייר ציור של נרגילה על הקיר. זה נשמע לך הגיוני? עד היום היא קיימת. צריך למחוק את זה מיד. אבל, קיצור, הסכינן בעלינו לקומה השנייה. הבית חב"ד שלנו הרי מחולק לשני קומות, מי שלא מכיר. הקומה הראשונה היא הסלון, הקומה למעלה זה האולם של ארוחות שבת. בעונה הראשונה גם שם היינו שמים ספות, ונותנים למטיילים גם את האווירה של הבית שם למעלה. בקיצור, יום אחד בבוקר אני קמה, אני יושבת על הספות שם למעלה בקומה, יושבת, מתפללת, ואז אני מרימה את העיניים שלי למעלה, אני רואה על כל הקיר. איזה משפט? אין הירך מתחדדת, אין הסכין מתחדדת. אין הסכין מתחדדת, אלא בירך חברתה. משהו כזה. ואז היה כתוב ביתר אימפריה. הכל בצהוב שחור על כל הקיר. ואתה אומר, איפה טעינו? שוקו, אני קוראת אותך. איפה טעינו, איפה? השם יעזור לנו. בית חב"ד, אנשים הרגישו מאוד בבית, ככה לצייר על הקירות ולכתוב שטויות. כמובן שזה נמחק. שוקו, אנחנו ממש מצטערים, אבל לא. זה היה גדול מדי בשביל הבחורה הזה היום חזר בתשובה, ציצית, כיפה. אין לב כזה כמו שוקו. צדיק עולם, אין דברים כאלה. אבל אפרופו הקירות האלה, הקירות של הבית חב"ד, אימא'לה, זה הלב שלי. אמרתי שבעזרת השם לבניין החדש, אם יהיה לי את האופציה ככה עם שפכת לגרד את הקירות, או לקחת את הקיר ככה, הגדה איכשהו ולשים אותו בבניין, אני פשוט הייתי עושה את זה. בואו, זה אולי הצופים יכריעו, אני נגד. די, זה מתאים לסניף בני עקיבא, זה מתאים לשנה ראשונה עם בחורים. עכשיו די, הקירות צריכים לראות נורמלי, אז אנחנו עשינו, היה ויכוח בין אשתי, אז אמרנו, למטה אני משתלט, עשינו קירות יפים, חיפוי מעץ יפה כזה, ולמעלה אני נותן לך יד חופשית. זה ייראה כמו סניף של בני עקיבא, אני יודעת מי שלא היה אצלנו בבית חב"ד, אבל מי שכן, אני חושבת שאין מישהו שבסעודות שבת לא היה יושב ומסתכל על הקירות מסביב, וקורא, ואתה רואה שזה חודר לאנשים. שתבינו, זה לא שעכשיו כל הקירות שלנו הם, הייתי פה בשנת 2000, בסדר, יש כאלה. אבל יש גם את המטיילים שהשאירו שם זיכרון, של מה בית חב"ד מורו עשה להם, איפה הוא נגע בהם, באיזה רבדים. האמת השנה כבר באתי לצבוע, כבר נמאס לי,
ואני זוכר שאני מסתכל על הקיר לפני שאני כבר עם הדלי, עשינו שם צביעה למטה, אמרתי כבר נצבע למעלה, ואני רואה בקיר כמה מטיילים ומטיילות שכתבו דברים, ואז אני קוראת, רגע, השם מוכר לי, הוא נרצח בנובה. ואחרי זה אני רואה עוד אחת, יש את לינור קינן שכתבה שם ונרצחה בנובה, ונבון, שהוא גם התקין את המעברים, ואז כתב מתחת, אמרתי, אוקיי, יש פה משהו מעבר, אנשים שהשאירו והם כבר לא איתנו, אני לא יכול למחוק. הקירות האלה ספגו הרבה מעבר למילים, הם ספגו אנשים, הם ספגו משמעות, הם ספגו לא יודעת אם להגיד את הדם, אבל יש משהו עם ערך מוסף בבית חב"ד הזה, בקירות האלה, שאפילו שאנחנו השליחים שם, כאילו כל פעם, מדי פעם שאני מסתכלת על הקירות האלה, הם מעבירים בי איזושהי צמרמורת נעימה כזאת של, וואלה, אדווה, כאילו בדם יזע ודמעות הקמתם את הבית חב"ד הזה, זה בית חב"ד שחדר לאנשים. מעולה. מרגש. האהבה שלי בלב. אני זוכר, אחד הדברים הכי יפים, זה טיפ לעוד בתי חב"ד. היה לנו בחור נדיר, 1 למיליארד בשם אברמי ליפקין, הוא הגיע יום אחד בבוקר, הוא מביא לי 100 פתקים, על כל פתק הוא כותב משהו מוזר. מה ההבדל בין רופא לבין טייס? בהתחלה חשבתי שהוא מסתלבט, אתה יודע שהוא תלה את כל הפתקים האלה על הקירות, אבל איזה שפיץ אברמי. אחד חופר בור, השני מכסה. ככה 100 פתקים לא קשורים, וכל הקיר ליד הספות, איפה שמטיילים יושבים בנחת ומדברים ועם גיטרות, ככה כל הקיר מלא פתקים כאלה. ואני לא הבנתי מה הוא רוצה בכלל. אנחנו דוגלים בכללי בשיטה של הבחורים, תתפתחו, תנו בראש, תעשו דברים, אנחנו איתכם. בערב אני מגיע ללמעלה, אני רואה את אברמי יושב, ואני רואה כל מטייל מגיע ושואל, כאילו, דברים הזויים, סיפור של הקוף והקנקן. אנשים שואלים, מה זה הקוף והקנקן? דברים הזויים. אברמי מגיע ומספר סיפורים קטנים, משלים, עם מוסר השכל נדיר, כל פתק, 100 סיפורים, 100 משלים, ומטיילים מקבלים מזה תוכן, שפה, הורדתי לו את הכל, אמרתי, אברמי, כל הכבוד. מטורף. וואלה, הוא היה אחד התותחים. הוא נתן שם את הלב, את הנשמה, אברמי. הוא היה 24/7. מטייל שם הגיע 2 לפנות בוקר, הוא היה הורד, מביא לו חיבוק עם פיג'מה, ומכניס אותו לבית חב"ד. נספר על אייל שהתנדב אצלנו, אייל ונועה. וואו! האמת, הם הגיעו כמו מלאכים משמיים. זה היה בדיוק בתקופה שפשטנו רגל במסעדה, ואנחנו קולטים שאנחנו מפסידים על כל מנה. הוא בעצמו גם אמר לי את זה, ואני לא יודע מה לעשות עם החיים שלי. והוא אמר, תקשיב, אני פה עם נועה, חברה שלו שאחרי זה זכיתי, וחיתנתי אותם גם כן. בזכותם למדתי בהיכל שלמה, איפה שעושים את המבחן של הרבנות, לחתן. כי אני לא תכננתי, זה לא הראש שלי, והוא אמר לי, אם אני מתחתן, אתה היחיד שמחתן אותי, אין לך מה לעשות. אז בדקתי את המבחן וחיתנתי אותו. אתה הרב הכי קטלני שיש בארץ, ושמישהו יגיד אחרת. אני לא משוחדת חיים. כל הזוגות שחיתנת יגידו את זה. אז הוא היה ראשון בזכותו, והם הגיעו לבית חב"ד, הוא אמר, אני מסדר לך את המסעדה. לקח את הניהול של הכל, של האוכל, של השניצלים, של כל מה שיוצא, ונתנו להעביר לנשימה פתאום. הצלחנו קצת להתעסק בדברים אחרים, היינו מאוד צעירים. והוא היה משוגע, אני זוכר יום אחד, הבאנו איזה ארון, מדפים חדשים לבית חב"ד, הוא הגיע, התחיל להתקין והכל, והבן אדם של המדפים הגיע איזה מקומי, הוא הגיע להביא, הוא אומר, דני, כבר צריך ללכת, ויאללה, צריך לתקן את כל הבית חב"ד, הוציא לו את המברגה מול הראש, אמר לו, תקשיב לי טוב, אין בו צחוקים, אני צריך לסדר את הבית חב"ד, תשב, תעשה קפה. שאני קודח אותך לקיר, שמעת? היו חמודים מאוד, מתוקים. אתה זוכר על הסיפור עם המטייל שהוא בא אליו עם הקברי צדיקים? וואי, זה סיפור, עזבי. אוקיי, יוציאו אותנו מפה. אבל טוב, חבר'ה, אם אתם רוצים מלא ג'וס, זה כבר להגיע לבית חב"ד שלנו, סורי. היה בעונה הראשונה, הסוף, אני חושב מתחילת הבית חב"ד, פתחנו שנה בעייתית. עוד שנה בעייתית. ככה זה עובר מדבר לדבר, כל שנה. בשנה עד אחרי, כשהגענו ופשטנו רגל, ועד שסוף סוף עלינו לדרך המלך, מה קרה? קורונה. פורים, 1,500 איש, כל המטיילים שמחים, רוקדים בלגן, 3 ימים אחרי זה נשארו לנו 20 מטיילים במורו. זה היה טראומטי. אני זוכר מטיילים, ומטיילות סוגרים כרטיסי טיסה ב-27-28 אלף שקל צד אחד מברזיל לארץ. אמרו שזהו, נסגר, סוגרים את השמיים, סגרו לעצמם ביזנס, כי הם היו בטוחות שנגמר הסיפור.
וכמובן שלא לנו כסף לשלם את זה, אבל חמי התקשר אליי ואומר, תקשיב מנחם, אני לא מעניין אותי כלום, הולכים לסגור, העולם הולך להיחרב, אני רוצה אותך, את הבת שלי והנכדים אצלי פה לידי. ואני אומר לו, אוהב אותך המון, אין לי לשלם את הכרטיסי טיסה, הוא אומר, אני אשלם את הכרטיסי טיסה. אני אומר לו, תקשיב, אין לי בעיה. אוקיי, סבבה, תודה רבה, אנחנו צריכים לשאול את הבוס שלי. מי הבוס שלי? הרבי מלובביץ'. את כתבת לרבי, נכון? וואו, זה היה חתיכת מומנט, כי אני אתן את הנקודת מבט שלי, באמת, פתאום כאילו הקורונה ככה תקפה. אני חושבת שמורו זה היה אחד המקומות שלקראת הסוף רק הרגישו את זה בו. וכל המשפחה שלי התקשרה אליי, והיה לחץ מסיבי מתון כאילו, אדווה תחזרו לארץ, זה פשוט חוסר אחריות מה שאתם עושים, יש לכם תינוק, מלא אתם. ובאמת אבא שלי אמר לנו, תחזרו לארץ, וישבתי לכתוב לרבי. בזמן הזה, בתקופה הזו, היו אצלנו ככה כמה חבר'ה חמודים שנשארו, שהתעקשו להישאר במורו למרות הכל. ביניהם היו שתי בנות ממש מתוקות. שטוב, אני אספר עליהם בהמשך. אבל ישבתי וכתבתי לרבי. וכתבתי לו, רבי, אני לא יודעת מה לעשות. כולם כאילו אומרים לי שזה חוסר אחריות מוחלט. מה אני עושה בעצם? תן לי תביא לצאת ממורו, ושאני ארגיש בסדר עם עצמי. ואני לא אשכח, אני פותחת את האגרות קודש, ואני רואה שמה מכתב שהרבי כותב. הוא כתב שם מכתב על אסתר המלכה, שהיא לא חשבה על טובתה האישית, אלא היא חשבה על טובת העם. ובעצם הבנתי שהרבי כותב לי שמה, אדווה, מה את חושבת על עצמך בכלל? תחשבי על החבר'ה שאיתך, שצריכים אותך. ומה שקרה שבסופו של דבר החלטנו להישאר. ובתקופה הזו שנשארנו, זה מה שהתחלתי לספר פה, על השתי בנות המתוקות האלה, ספיר ושירה. מי היה מאמין שהם יצאו חסידות חב"ד של החיים, אבל שתבינו, כל אחת היא אשכרה עכשיו מנהלת אורח חיים חב"די לחלוטין. חסידות של הרבי העלמת, אני לא אשכח ששירה באה אליי בתקופה הזו שנשארנו, ואמרה לי, אדווה, תקשיבי, איפה אני קונה פה בגדים צנועים? אני הבאתי לחצאיות כאילו, אני זוכרת את הרגע הזה. ומי היה מאמין, אתה מבין כאילו? אני חושב שזה הראות של הרבי. למה להישאר? בשביל 20 איש להישאר עכשיו תקוע איתם 4 חודשים, כשאסור לעשות כלום, כאילו היה שם סגר חלקי, ומה תעשה? הרבי הסתכל והוא ראה שאנחנו נשאר שם 3-4 חודשים איתם, 2 מתוכם יחזרו בתשובה, אז זה שווה, כי זה נשמה יהודית. הרבי ראה את זה. אתה יודע מה הדבר שאני הכי נגנבת על הרבי? שכאילו גם באגרות קודש אתה מקבל תשובות לפעמים שאתה לא מבין, פתאום כאילו אחרי כמה זמן אתה קולט איך הכל מתקשר, איך כאילו זה פשוט סוגר את הפינות האלה מה רצית ממני אז? אבל הכל מדויק. מטורף. רגע, יש את הסוף של הסיפור. אנחנו עכשיו פה בארץ עוד 3 חודשים אנחנו חוזרים למורו קצת פחות, ובינתיים הכנסנו את הילדים שלנו למוסדות, שיהיו בגנים, שיהיו בבתי ספר. טוב, אנחנו קיבלנו את זה בסוגריים, אבל זה מטורף. הרגע, לפני כמה ימים. לפני כמה ימים קיבלנו הודעה מה שהיה, שהיינו צריכים לרשום את הילדים, והתבאסתי כל כך, כי רציתי גן מסוים. ובסוף העירייה אמרה, לא, לגן הזה רק. אמרנו, טוב, וזה, אחרי כמה ימים, כאילו עכשיו לפני כמה ימים קיבלנו הודעה, שבכלל, מי הולכת להיות הגננת של שתיאור? שירה! הבחורה שהייתה אצלנו במורו. שחזרה אלינו, אני צריכה לשלוח לה גם הודעה. תגלה את זה רק בפודקאסט. הרבי מסדר הכל. הרבי מסובב את הכל ככה. מעולה חברים, אז זה הפודקאסט, ומקווה שנהנתם. הולך להיות עוד כמה פודקאסטים, אנחנו נעשה גם על הילדים, על איך לחנך ילדים במקומות קשים, מה הקשיים של בית חב"ד, איך פותחים, איך בונים בניין, אנחנו נעשה עוד כמה וכמה פודקאסטים, אז אתם מוזמנים לעקוב, ונתראה בפודקאסט הבא. אלוקות! אלוקות!